בסרטון האחרון למדנו בכמה דרכים ניתן לסדר 5 אנשים בשלושה כיסאות. לדוגמה, זה כיסא מספר 1, וזה כיסא מספר 2, וזה כיסא מספר 3. ראינו שבכיסא 1 יכולים לשבת 1 מ5 אנשים, אף אחד עדיין לא יושב. אחרי זה נשארו לנו 4 אנשים, אז אפשר להושיב 4 אנשים שונים בכיסא מספר 2, ולבסוף נשארו לנו רק 3 אנשים שאפשר להושיב בכיסא מספר 3. אז מספר התמורות הכולל, בהן ניתן להושיב אנשים בסידורים שונים על כיסאות, עם הסדר חשוב, אם חשוב לנו באיזה כיסא ישב מי, זה יהיה 5 כפול 4 כפול 3, ודרך נוספת לחשוב על זה, זה 5 כפול 4 כפול 3, זה אותו הדבר, כמו זה שווה ל-5 כפול 4 כפול 3 כפול 2 כפול 1, חלקי מה? חלקי 2 כפול 1. זה כמו 5 עצרת חלקי 2 עצרת. מאיפה הגיע 2 הזה? איך 2 קשור ל-5 ו-3? מה ההפרש בין שניהם? זה אותו דבר, זה שווה ל-5 עצרת חלקי 5 פחות 3 עצרת. וזוהי דרך כללית כיצד מחשבים בכמה דרכים ניתן לסדר או יכולים להסתדר 5 חפצים בשלושה מקומות. והנוסחה הכללית, למדנו את זה בסרטון האחרון, נחליף צבעים. אם רוצים לסדר n איברים ב-k מקומות, ו-k חייב להיות פחות או שווה ל-n, למעשה זה לא חייב להיות כך, אבל בשביל המטרות שלנו נניח שזה כן כך, בגלל שאחרת הנוסחה שלנו לא תהיה נכונה, וזה שווה ל-n עצרת חלקי n פחות k עצרת. כנראה יותר קשה לשנן את זה, פשוט לחשוב על הנושא. ופשוט להגיד, 5 אנשים או 5 איברים יכולים לשבת כאן, וברגע שאחד יושב כאן נשארות 4 אפשרויות, לאחר מכן 3 אפשרויות. אפשר לחשוב על זה גם כך, בוחרים k איברים, נכון? מתוך n עצרת, ובמקרה שלנו ניקח את שלושת האיברים מתוך 5 עצרת, 5 כפול 4 כפול 3, וזאת עוד דרך לחשוב על תמורות. זה טוב אם נניח ויש 5 אנשים, A, B, C, D, E. אלה 5 האנשים שישבו בכיסאות. זה טוב אם רוצים לחשב את התמורה ABC כתמורה שונה מ-ACB. או כשונה מהתמורה של BAC. או מהתמורה של BCA. בגלל שצריך לזכור, כשחישבנו את זה, זה היה חשוב לנו סדר הישיבה. בסרטון הקודם הכפלנו את הכל, בגלל שיש הבדל אם אדם A יושב בכיסא 1, ואדם B יושב בכיסא 2, והם מחליפים מקומות, ספרנו גם את ההחלפה, כאשר הם החליפו. אבל מה אם הסדר לא חשוב לנו? אם לא חשוב לנו מי יושב איפה, אנחנו רוצים רק לדעת בכמה דרכים יכולים 5 אנשים לשבת. אנחנו רוצים לדעת את כל המצבים בהם האנשים A, B ו-C יכולים לשבת במקרה אחד. לא חשוב לנו מי יושב באיזה כיסא. אנחנו רוצים לדעת שאלה 3 האנשים שיושבים. זאת הקבוצה, התת קבוצה של אנשים שיושבת, והשאלה הופכת להיות לא בכמה תמורות שונות או בכמה דרכים שונות יכולים האנשים לשבת. השאלה הופכת להיות כמה תתי קבוצות של 3 אנחנו יכולים לקחת מתוך הקבוצה של 5. וזה כרוך בללכת מסביב. וזה צירוף. צירוף הוא תמורה כאשר הסדר אינו חשוב. איך מחשבים זאת? ובכן, כאשר מחשבים את התמורות בעזרת הנוסחה הזאת, אנו סופרים, לדוגמה ספרנו את ABC, ACB, BAC ו-BCA, אבל אמורות להיות עוד 2 תמורות, נכון? CAB ו-CBA. ספרנו את כל 6 הדרכים הללו כתמורות שונות, אבל בצירוף שלנו אנחנו רוצים שהכל יהיה אותו צירוף בגלל שלא חשוב לנו הסדר.
לכל שלושת האנשים שונים שיושבים בכיסאות יש למעשה 6 תמורות שאותן אנחנו סופרים כאשר אנחנו מחשבים את התמורות. אם אנחנו רוצים את מספר הצירופים, אנחנו נחלק במספר הדרכים בהם ניתן לסדר 3 אנשים ב3 כיסאות, וזה מה שעשינו פה. בכמה דרכים אפשר לסדר 3 אנשים ב3 כיסאות? זאת בעיית תמורות נוספת. בכיסא הראשון אפשר להושיב 3 אנשים, בכיסא השני יש 2 אפשרויות, בכיסא האחרון נשארת רק אפשרות אחת, וזה שווה ל3 עצרת, והתשובה היא 6. יופי. 6. בתקווה שזה לא מבלבל, הנקודה היא שכאשר חישבנו תמורות, ספרנו את כל הסדרים השונים בהם אפשר היה לסדר את האנשים. ומה שאנחנו רואים עכשיו זה בכמה דרכים שונות אפשר לסדר את האנשים. ובכן זה יהיה מספר המקומות, עצרת, בגלל שאם יש 3 אנשים ב3 מקומות, או 4 אנשים ב4 מקומות, במקום האחד יכולים לשבת 4 אנשים, במקום השלישי 3 אנשים לשבת על 3 אנשים, וכך במקום השלישי 2 אנשים, במקום האחרון יכול רק 1. מספר המקומות עצרת זה כמה תמורות אנחנו סופרים. כאשר יש לנו את אותו מספר אנשים ואנחנו משחקים בכיסאות מוזיקליים עם אותו מספר כיסאות. וכדי לדעת הצירופים היינו צריכים להגיד כמה אנשים. נגיד והיו 5 אנשים. כמה קבוצות שונות של 3 יכולים לשבת, ואנחנו לא רוצים מקרים כפולים, אנחנו לא רוצים מספר מקרה יותר מפעם אחת. לא את דרך הישיבה, אלא כמה, זה יהיה אותו דבר כמו מספר התמורות חלקי כל הספירות הנוספות שביצענו. נחלק במספר הדרכים בהן 3 אנשים יכולים להסתדר ב3 כיסאות, וזה 3 עצרת. בתקווה שההיגיון ברור לכם, אולי נראה עוד כמה דוגמאות בסרטונים אחרים, ובהחלט תדרשו זאת, אם אתם חושבים שזה מאוד מבלבל. ונכליל, אם נשאל מהן מספר הדרכים בהן ניתן לבחור n איברים, או מספר הצירופים בהן ניתן לבחור n איברים לתוך r קבוצות, כאשר r קטן או שווה ל-n, זה שווה למספר התמורות שניתן היה ליצור מהשמת n איברים ב-r מקומות חלקי r עצרת. אנחנו מחלקים במספר הדרכים בהן ניתן לסדר בתוך אותן r מקומות, בגלל שאנחנו לא רוצים לספור את כל האפשרויות הנוספות האלה. ועכשיו, אם נחזור לנוסחה שלמעלה, כאן היה k, אבל עכשיו אנחנו טוענים שזה r. זה אותו דבר. מספר התמורות היה n עצרת, כן? חלקי n פחות r עצרת. ועכשיו אנחנו חלקים את הכל ב-r עצרת. וזה שווה, רק נרשום זאת. זה לעתים נכתב כ-n בחירות r. דרך נוספת היא n בחירות r. זה מכונה מקדם הבינומי, ואנחנו נראה סדרת סרטונים שלמה בעניין הזה. זה מופיע בפיתוח פולינומים, כאשר מעלים פולינום בחזקה. אבל זה שווה ל-n עצרת חלקי r עצרת כפול n פחות r עצרת. ורצוי שתשננו את זה. אם אתם רוצים לחשב דברים במהירות, אבל חשוב מאוד לדעת מהיכן זה בא. ה-n עצרת חלקי n פחות r עצרת זאת רק התמורה. ומה זה? זה היה רק ה-r הראשונים. אתם יכולים לראות זאת כי r הגורמים הראשונים, r הגורמים הגדולים ביותר של n עצרת. זה מה שזה. וכאשר אנחנו רוצים את הצירופים, אנחנו מחלקים ב-r עצרת, בגלל שאנחנו רוצים לחלק את זה בכל הסידורים השונים בהם יכלו לשבת האנשים ב-r מקומות. או הכדורים יכלו להיות ב-r כוסות. כאשר אנחנו מעוניינים לדעת בכמה דרכים שונות אפשר לבחור קבוצה של 3 מתוך 5 אנשים, או מתוך 5 מכתבים. זה יהיה 5 עצרת חלקי 3 עצרת כפול 5 פחות 3 עצרת. וזה 5 כפול 3 כפול 2 כפול 1. נשאיר את זה לרגע. 3 עצרת זה 6, חלקי זה 2 עצרת, 2 כפול... שימו לב, זה החלק של התמורה כאן, כן? זה 2 כפול 1. החלק הזה מוריד את שני הגורמים הקטנים ביותר. אנחנו מקבלים 5 כפול 3, סליחה, יש גם את 4. 5 כפול 4 כפול 3, זה מספר התמורות. וחילקנו ב-6 בגלל שאנחנו רוצים להוריד את 6 התמורות שיש לכל צירוף אפשרי.
נכון? אולי זה בלבל אתכם. בכל מקרה אנחנו מקבלים 5 כפול 4 כפול 3 חלקי 6. ומה זה? 5 כפול 12 חלקי 6, ומה ששווה ל-5 כפול 2. שישנן 10 אפשרויות בהן ניתן לקחת קבוצות של 3 מתוך קבוצה של 5 דברים. להתראות בסרטון הבא.